אני אספר לכם משהו מהישיבה שלי. איפה שאני עובד בישיבה, זה מכיתה ט' עד י' ב'. 4 שנים. 4 שנים של קירוב רחוקים. באים אלינו בחורים ואנחנו עובדים איתם עד י' ב'. אז אצלנו בעצם הם עוברים את גיל הטיפש 16. ואתה יכול לראות בחור, כיתה י', זה גיל 16 בערך, פתאום יום אחד בא עם כיפה גדולה על כל הראש. משהו כזה ענק. מה הסיבה? זה לא בגלל שהוא התחזק והוא החליט להיות יותר רציני, ממש לא. זה בגלל שהשורשים של השיער שלו התחילו להתחזק. החליט לגדל שיער. אז הוא שם את הכיפות ככה, זה קורה אצלנו, הם שמים את הכיפה גדולה, וכל עוד ולא רואים, לא אומרים כלום. לא ראינו, לא שמענו. אבל מה שקורה, שאחרי חצי שנה, זה כבר מתחיל לראות פה מאחורה, מתחיל לצאת משהו. מפה מתחיל כבר לראות את התוצאות מאחורה. ואז קוראים לו בהנהלה. זה סיפור שהיה חודש האחרון. קראו לו בהנהלה. תרים בבקשה את ה... תרים את הכובע הזה. אנחנו רוצים לראות מה יש מתחת. לא רוצה. תרים את הכובע. אני לא מרים. כדאי לך. כדאי לך. אנחנו יודעים טוב מאוד מה הולך שם. בקיצור, לא מוכן. נותנים מכה על השולחן, עכשיו אתה ניגש להסתפר. אם לא, קח את הדברים ולך הביתה. ההוא לא רצה להתראות, זה יכול ללכת. הוא עובר דרך החדר שלי, נכנס אליי לחדר. הרב, הרב, הם חונקים אותי בישיבה, חונקים אותי. הם לא נותנים לחיות, לא נותנים לחיות. קיצור מתחיל לבכות שזרקו אותו מהישיבה. לא, הוא לא אומר, אני השם, אני עשיתי את... זורקים אותי, מעיפים אותי. מה אני עושה? מה אני עושה? ניגשתי להנהלה. אז אמרתי להם, אתם מוכנים לתת אותו, אני אטפל בו? תנו לי, אני אטפל בו. אמרו לי, איזה תטפל בו? מה תטפל בו? הוא לא מוכן. תנו לי, יהיה בסדר. אמרו לי, יאללה, תנסה, נראה. השאירו אותו בישיבה. התחלתי לקחת אותו. הכנסתי אותו אליי לחדר. והתחלתי לשבת עליו, כמו שאומרים. לטיפה מפה, חיבוק משם. בוא תשמע וורד של הבעל שם טוב. עוד סיפור, עוד מסר. שום מילה על הקוקו שלו, כלום. פשוט דוחף לו מסרים, עוד מילה, עוד יסוד, עוד כיוון, עוד חיבוק. והוא חבר שלי, הצלתי אותו מהעפה, זהו, חבר שלי. מרוב שהכנסתי לו מסרים למוח, עוד, עוד יסוד, עוד יסוד, נהיה לו נשירה. אין. לבד, לבד, הבחור לבד. עוד מילה, עוד חיבוק, עוד מילה, עוד חיבוק. מה קרה? אני אמרתי ככה. הוא עכשיו ביוד. הוא מסיים פה ביוד ב'. יש לי עוד 2.5 לעבוד איתו. הוא עדיין במגרש שלי. מה הבעיה? אני ממשיך, אני שוטף. נותן, נותן, בום, בום, בום. אין, הבחור בסוף לא החזיק מעמד. לבד, הלך. הוריד היום חלק. ראי. אין כלום, הכל בסדר. השבוע קראתי לו, אמרתי לו, נו, מה נשמע, מה שלומך? רציתי להגיד לך, תענוג לראות אותך בתפילה. אתה יודע שאתה מבחינתי סמל של הצלחת דרך הבעל שם טוב. אתה סמל, אתה סמל. הנה תסתכל, שהלכנו איתך בכיוון של אורך רוח, תראה איזה תוצאות יפות שהגענו. כשאתה לא מצפה, כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. אל תצפה עכשיו. תבנה, תשקיע,
נקודת יעד בהמשך, אתה תראה ישועות בלי סוף. רבותיי, זה יסוד כל כך יפה וכל כך אמיתי.